ערב טוב מוריי ורבותיי. ביקש ממני הרב יחיאל להחליף אותו. באמת זכות גדולה, הרבה שמעתי על מושב בן זכאי, על האירועים הגדולים שיש פה. באמת זכות גדולה להגיע, גם להתרשם מכל הציבור הקדוש. באמת תופעה מיוחדת, חזקו ואימצו. מכיוון שזה שיעור חריג, אנחנו לא נעסוק היום בשער האיחוד והאמונה לפי הסדר של התניא, אלא נדבר ככה פרשת השבוע, וגם נשלב קצת עניינים מהתניא. ויקח קורח בן יצהר, בן קהד, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלט בני ראובן, ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריי מועד, אנשי שם. כולנו מכירים את הפרשה של קורח, המחלוקת הגדולה שקורח עשה כנגד משה. אבל ברשותכם מוריי ורבותיי, שאלה גדולה. אנחנו מכירים כל מיני עונשים בתורה, סקילה, חנק, כל מיני דברים, אבל שהאדמה תפתח את הפה ותבלע, לא מצאנו. אם בריאה עברה השם, זה איזושהי עונש שנברא במיוחד בשביל המאורע הזה. חזק וברוך. תניא, ספר התניא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל השאלה היותר גדולה היא, מוריי ורבותיי, אנחנו היום מכירים, לא עלינו, פיגועים וזה, שיש מצב שנקרא שתי זירות. שומעים זירה אחת ואז פתאום אומרים, וגם שם יש עוד זירה. גם כאן היה עוד זירה. באותו זמן שהארץ פותחת את פיה, בולעת את הקורח וכל אנשיו, באותו זמן 250 ראשי סנהדראות, קריי מועד, אנשי שם, אנשים חשובים, אמר להם משה, אתם באמת מאמינים שהשם בוחר בכם? בואו נעשה בדיקה. תבואו בבוקר, בוקר ויודע השם. תביאו אתם, כל אחד יבוא עם המחתה שלו, נשים אותם ב... כל אחד יבוא למשכן, תקטירו כתורת, מי ש... הקדוש ברוך הוא בחר בו, הוא הקדוש. בדרך אגב, שאלה גדולה, סתם כך. הרי כולם יודעים שכהן גדול כמה יש? אחד, נכון? 250 אנשים היו בטוחים שזה הם? מה כל אחד? הרי יש כהן אחד. הוא שאחד. אבל הם רצו לזכות. איך חשבו 250 אנשים? כל אחד חושב שזה הוא. לא, חיקוי. הם לא חשבו שהם הוא. ידעו שאחד יזכה. ידעו שאחד יזכה. אז זה... אחרי בית שני שהכוונים קנו את הכהונה, וידעו שהם... אז זה ברשותכם, דבר ראשון, זה הוראה לנו. אנחנו הרבה פעמים כל אחד חושב שהוא ואין בלתו. אז גם 250, כל אחד היה משוכנע שהוא הכהן. אבל גם התשוקה למקדש הייתה כל כך גדולה, כמו שהזכירו, שאנשים בשביל להקטיר כתורת היו מוכנים, לא משנה, התשוקה הייתה כל כך גדולה שאנשים לא עשו חשבונות. עד כדי כך שאפילו ידעו, הם ידעו שהם לא ייצאו מזה. אבל היכולת להקטיר כתורת כל כך נגע בנפש שלהם, עד כדי כך שהיו מוכנים, אפילו שלא יחזרו. שימו לב מוריי ורבותיי, באותו זמן קורים שני דברים. מצד אחד, קורח וכל עדתו וכל משפחתו נבלעים באדמה. מצד שני, 250 ראשי סנהדראות נשרפים. מה קורה פה? למה זה? מה פתאום נבלעים, נשרפים? מה הסיפור? אומר רבינו בחיה, דבר פשוט, אומר פשוט מאוד, מה רצה קורח לעשות? הרי מה הפריע לקורח? מה כל כך הוא התנגד? הוא אומר, מדוע תתנסו על קהל השם? מה אתם מתנסים, אתם מרימים את עצמכם כאילו אתם מי יודע מה? אתם, הוא רצה להוריד אותם. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהעונש של בן אדם זה מה שהוא רצית להוריד? הורידו אותך. לכן מידה כנגד מידה הוא נבלע באדמה.
בדרך אגב, שמעתי בבדיחה, אומרים ככה, קורח אמר, כל העדה כולם קדושים, כולם אותו דבר, אין, זה ככה, זה ככה, זה ככה. אמרו לו, אין בעיה, אתה רוצה שכולם יהיו אותו דבר? תכנס מתחת לאדמה, שם כולם אותו דבר. כל עוד מעל האדמה, כל אחד יש לו את הייחודיות, אין כזה דבר, כולם אותו דבר. אותו דבר זה ביחס ל-250 מקטירי הקטורת. מה עשו מקטירי הקטורת? מה הם חטאו? מה החטא שלהם? לכאורה, הם הקטירו קטורת זרה. הקטירו באש. הם הדליקו אש, האש שרפה אותם. פשוט מאוד. מי ששרף את האש נשרף. מי שאמר מדוע תתנסו על קהל השם, הוא נבלע באדמה. זה ככה תירוץ פשוט. אבל אנחנו רוצים תירוץ יותר עמוק. מכיוון שפה זה שיעור שעוסקים בספר תניא קדישא, עוסקים, איך שהבנתי, בשער הייחוד והאמונה, אבל אני רוצה לדבר כמה מילים על התחלה של ספר תניא. החלק הראשון, החלק המרכזי, ספר תניא, פותח בשאלה. אומר, כתוב, מסכת נידה, שבנשמה יורדת לעולם, משביעים אותה. מה משביעים אותה? תהי צדיק ואל תהי רשע. אתה ירדת לעולם, תהיה צדיק, אל תהי רשע. אבל שם כתוב עוד משפט, אומר ככה, אפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, כל העולם, כל המודעות, כל החברים, כל המושב, כולם אומרים צדיק אתה, אהיה בעיניך כרשע. תריך להסתכל על עצמך, אני כמו אני רשע. זה מצד אחד. מצד שני, כתוב, אומרים, בפרקי אבות, אל תהי רשע בפני עצמך. אדם, אסור לאדם להגיד, לחשוב על עצמו שהוא רשע. למה אסור לאדם לחשוב על עצמו שהוא רשע? אנחנו יודעים שהיצר הרע זה כמו הכביש. מה הכביש רוצה לעשות? הוא טובה חוטים, טובה חוטים, טובה חוטים. עכשיו מפיל לתוכו כל מיני זבובים, כל מיני נמלים. כל עוד והנמלה היא זזה, הוא לא מתקרב. מה הוא מחכה? שיתרים ידיים. אומרים, יש דבר שהוא לא כתוב, הוא לא מצווה בתורה, אבל זה יותר חשוב מכל המצוות. ויש דבר שהוא לא עבירה בתורה, ויותר חמור מכל העבירות. מה יותר חמור מכל העבירות? עצבות. למה ברגע שבאדם עצוב, הדלתות שלו פתוחות, היצרה, הוא בידיים של היצרה. ולכן אומרים, אל תהי רשע בפני עצמך. למה ברגע שהאדם רשע, אז הוא אומר, אם ככה, תן, אז אני בן קור כזה, אז יכול לעשות הכל. לכן, אל תהי רשע. הוא שואל לתניא קדישא, תחליט. מצד אחד אתה אומר, היה בעיניך כרשע. כל העולם אומרים לך צדיק, אתה צריך לחשוב על עצמך שאתה רשע. מצד שני אומרים, זה לא טוב. אל תהי רשע בפני עצמך. אומר התניא, ועל זה כל החלק הראשון של ספר התניא אומר, מוריי ורבותיי, זה דבר מאוד חשוב. הוא אומר, תשמעו, האדם נברא, אנחנו יודעים, שבמעשה בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא חלק מהימים ברא בימי העליונים, חלק מהימים התחתונים. ברא בשני ברא רקיע, בשלישי ברא יבשה. תראי יבשה. ברביעי מאורות השמיים, בחמישי דגי הים. בשישי אומרים מה עושים? הרי אנחנו רוצים שיהיה איזון. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה חיבור. אני לוקחתי אפר מהאדמה, ואני לוקח ויפח באפיו נשמת חיים. שימו לב איזה קונפליקט. יש פה גוף, והגוף הזה מורכב משני דברים, שיא ההופכים בעולם. מצד אחד, אפר, מה שנקרא מהתחתית של התחתית, דומם שבדומם, אפר. מצד שני, ויפח באפיו נשמת חיים, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתוכו, מפנימיותו, נפח נשמה קדושה. ואנחנו בתוכנו מכילים שני דברים שהם הפוכים. אומר התניא, כזה דבר, לפעמים אדם יושב מתחיל להתפלל, מתפלל, מתפלל, כבר בטוח שהוא עוד רגע מלאך, הוא כבר מרגיש כזה קדושה, אומר אני מלאך. אחרי רגע פתאום נופלת עליו כזאת מחשבה, אומר ריבונו של עולם, מאיפה נפלה לי המחשבה הזאת? אני פה באמצע בית כנסת, ספר תורה, מה זה, איך אני, ואני כבר הייתי בטוח שאני מלאך. אדם יכול ליפול ברוחו. אומר ריבונו של עולם,
אני סתם חשבתי שאני מתפלל, סתם חשבתי שאני מתקדש, אני שייך. אומר התניה, אל ליפול לב האדם בקרבו. זה לא נכון. למה? תזכור תמיד שאתה מורכב משני דברים, יש לך שתי נפשות, יש לך נשמה קדושה, נפש אלוקית, והנפש הזאת מתפללת, והיא באמת הגיעה למעלה ומדרגה. ויש בתוכך את הגוף, הגוף, הנפש הבאמית, הוא מפיל לך כל מיני מחשבות. אומר עוד יותר, אתה צריך לסמוח מזה, למה אתה צריך לסמוח? כל עוד ואתה ישבת ככה ולא התכוונת בתפילה, היצר גם ישן. ברגע שאתה מתחיל להתפלל, הוא רואה שהוא מאבד את הנכסים שלו, הוא רואה שאתה נסחף. מה עושים? מה עושים במלחמה שצד אחד מתחיל לראות טילים יותר חזקים? הצד השני גם מגיב. הוא אומר, אם אתה רואה שהיצר הרע מפיל לך כאלה מחשבות, מה זה אומר? מתקדש. סימן שאתה מתפלל, עד רבה תגביר את כוח הקדושה, תוסיף אומץ. אומר לך התניה, שים לב, אל תשכח. לפעמים בן אדם חוזר בתשובה, הלוואי שנזכה. כן, איך אומרים, פעם אחת הגיע לשפת אמת, מגור, האדמור. הגיע שם בישיבה, כולם שם חסידים מדורי דורות, הגיע אחד, בעל תשובה. אומרים אומר לראש הישיבה, אני רוצה להתקבל. אז הוא ניגש אל האדמור, אומר לו, תגיד לי, זה בעל תשובה, אני יכול לקבל בעל תשובה? אז הוא אומר לו, הוא בעל תשובה? ומה איתך? מתי אתה תעשה תשובה? אז לפעמים האדם זוכה שהוא מגיע למדרגה של בעל תשובה, והוא בטוח שהוא הגיע לבית כנסת ומגיע לשיעור תורה ועוד שיעור תורה, אומר, היצע רע כבר, אין, לא מתקרב אליו. ופתאום הוא רואה לו, לפעמים פתאום מגיע אליו ניסיון קשה. אומר לו, התניה, אין לך מה לדאוג, להפך, זה הנורמלי. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותך. שיש לך נשמה קדושה ויש לך תיקון, התיקון זה היצע רע. אל תחשוב שאתה הגעת לפרחת בעולם אחר. אומר התניה, זה התשובה. גם אם יהיה, מצד אחד, אל תהי רשע בפני עצמך. אל תחשוב שאתה רשע, אל תחשוב שאתה באמת נתון בידי היצר הרע. אסור לך לחשוב את זה. אתה צריך לדעת שאתה תמיד צריך להתגבר על היצר הרע. אל תחשוב שאתה רשע, שאתה מרים ידיים. מצד שני, אל תחשוב שאתה צדיק כזה שאין לך היצר הרע. זה מאוד חמור. אדם חושב שאין לו יצר הרע, הוא מדומיין. אז אל תהי רשע בפני עצמך. פירושו, אל תחשוב שאתה נתון בידי היצר הרע. מצד שני, אהיה בעיניך כרשע. תזכור תמיד שיש לך את היצר הרע הזה, שכרשע, כמו רשע, אתה לא רשע, חס ושלום. אבל יש לך, כל זה הבינוני, יש לך התמודדות. תמיד תזכור, גם שאתה במדרגה הכי גבוהה, תזכור שיש לך את הזה. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים פה במושב בן זכאי. חשבתי בדרך, מה זכה מושב בן זכאי? באמת כל כך הרבה שיעורי תורה שיש פה. אני מכפר בילו ליד רחובות, כל הזמן אני רואה מודעות גדולות, שיעורים כל כך גדולים. בוודאי ובוודאי שיש כל מיני, דבר ראשון, יש מארגנים ויש ציבור, קהל קדוש, אבל יש גם שם של מקום, בן זכאי. הגמרא אומרת על רבן יוחנן בן זכאי שהיה בקי בתלמוד ובמשנה ובתוספתא ובמחילתא, היה בקי בכל המדרשים, ואפילו היה בקי בשיחות תופות ובשיחות קלים, הכל ידע. ואף על פי כן לא היה אדם שהקדים לו שלום בשוק והוא הקדים אותו בשלום. תמיד היה מקדים שלום לכולם. בוא נחשוב על הדבר הזה. האדם הגיע למדרגה שהוא יודע הכל. מדרגה כזאת גבוהה. טבע של בן אדם, ברגע שהוא במדרגה גבוהה, הוא לא רואה את האנשים. זה כמו אחד עלה במטוס, לא רואה את הקטנים. אף על פי כן, הוא היה מקדים שלום לכל אחד. איך עושים את הדבר הזה? זה המילה זכאי. בן זכאי. אנחנו יודעים שכתוב שאיש ואישה, כולם מכירים את זה, זכו, שכינה שרויה ביניהם, לא זכו, אש אוכלתם. למה? איש זה אש ויוד, אישה זה אש והי.
אז אם יש ביניהם את השכינה, אז יש את שם השם. אם לא זכו, אז זה נהיה אש, נהיה מחלוקת. נהיה מחלוקת. נשאלת השאלה, אם הם זכו, מה הכוונה זכו? לפעמים אדם אומר, זה זכה באישה טובה, זה זכה בבעל טוב. לא, לא זה הפירוש זכו. זכו מלשון זיכוך. אם האדם יודע לזכך את עצמו, אז יש בו שלום בית. האדם יודע לוותר קצת מעצמו. שמעתי פעם אחת כזה דבר. אנחנו יודעים שהמזוזה אנחנו שמים היום צורה אלכסונית. למה שמים את זה ככה? אז אנחנו לא שומעים. אנחנו עושים ישר. ישר. יש מחלוק רגע גם מי שלא עושה כך, עדיין אפשר ללמוד ממה שאחרים עושים. אבל העיקרון תמיד, העניין בעבודת השם. זה הולך לפי ספרי תורה אחר באחד. אשכנזים, אם משקילים אותו ככה, אז אשכנזים עושים את זה בתורה ואת הספרדים. הספרי תורה עומד, לכן הם עושים את המזוזה עומדת. אבל בעיקרון... יש לזכור, מה זה בגלל הסיבה? בעיקרון של ה... העיקרון הוא עיקרון של שלום בית. זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה המושג שזכה. למה? אחד שזכה, מה זה אומר זכה? יודע, יודע לזכך את עצמו, זאת אומרת, יודע קצת לוותר. אם אתה יודע לוותר, אז אתה רואה גם את השני, אתה שומע את השני, ואתה אומר, אוקיי, בוא קצת אני אלך לקראתו, בוא קצת הוא ילך לקראתי, ואז נהיה שלום בית. היה איזה אחד, חזר בתשובה, מגיע לרב, אומר לו, כבוד הרב, תשמע, אשתי אנטי אלוקים. כל מה שאני אומר, שיעור תורה, לא מסכימה. בית כנסת, נגד. מצווה, נגד. אומר, אשתי נגד אלוקים. הרב שומע, חושב, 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 אומר, תשמע, תכן שאשתך חושבת שאתה לא באמת אמיתי. יכול להיות שהיא אומרת, הוא בכאילו. אתה צריך משהו אחד לקחת, אבל להוכיח לה שאתה אמיתי עד הסוף, היא תראה את זה, היא תהיה, היא תאמין בך, היא תראה שאתה אמיתי, היא תלך אחריך. אומר לו, תשמע כבוד הרב, נשמע הגיוני. אז מה המצווה שהרב ממליץ לי לקחת? הוא אומר ככה, הרמב״ם אומר, שאדם צריך לאהוב את אשתו כגופו, ולכבדה יותר מגופו. קח לך רק את המצווה הזאת. אבל תאדר בה, להילה ולהילה, ואז תראה אם אשתך היא אנטי אלוקים או בעד אלוקים. מה שקורה שאותו דבר זה עם הנשמה והגוף. נשמה וגוף, אמרנו זה שני דברים הפוכים. נשמה, מאיפה הנשמה רוצה ללכת? הנשמה רוצה לעלות למעלה. היא כמו אש שרוצה לעלות, נר השם נשמת אדם, הנשמה שלנו בתשוקה לעלות למעלה. הנשמה מתעוררת, בן אדם ככה, יש לו עירור תשובה, אומר, עזוב אותי מהעבודה, עזוב אותי מהחברים, עזוב אותי מהמשפחה, אני, עכשיו תן לי ללכת, ללמוד ולהיות שקוע רק בקדושה. הנשמה היא רוצה להתנתק, לעלות למעלה, לברוח מהעולם הזה, זה הנשמה. הגוף, בדיוק להפך, לאיפה הוא רוצה? מטה ומטה, הוא מגיע מהאפר, הוא רוצה לאפר. כמה שיותר הנאות, כמה שיותר חומריות, כמה שיותר... לברוח מכל מחויבות, לברוח מכל קדושה, רק הנאה, רק תן לי רק גשמיות. לא רוצה שום דבר אחר. והקדוש ברוך הוא עשה שידוך בין מי למי? בין הנשמה הקדושה שהיא מסתכלת רק למעלה, לבין הגוף הגשמי החומרי שהוא רוצה רק למטה. איך עושים את הזיווג הזה שיהיה שלום בית בתוכנו? מה עושים כדי שיהיה שלום בית? אז זה צריכים לעשות בדיוק כמו שלום בית. האיש צריך לחשוב על האישה, האישה צריכה לחשוב על האיש. הנשמה, כשהנשמה מהירה והנשמה מתעוררת, מה היא צריכה לחשוב? לא צריכה לחשוב עכשיו לעלות למעלה, צריכה לחשוב איך אני מתקנת את הגוף. איך אני עושה שהגוף יהיה בריא, שהגוף יהיה טוב, שיוכל לעבוד את השם. הנשמה תחשוב על הגוף. הגוף, הוא לא יחשוב על עצמו, הוא לא יחשוב רק על הגשמיות, אלא יחשוב איך אני יכול להתרומם קצת יותר רוחניות. זה חיבור של הנשמה והגוף. ככה נעשה אדם קדוש. מה זה אדם קדוש? מצד אחד הוא קדוש, מצד שני הוא אדם. הוא לא קדוש כזה שהוא בורח. אנחנו יודעים, בציבור, יש היום מושג של אדם שזוכה לעשות קידוש השם. מי זוכה לעשות קידוש השם? הרמב״ם אומר בהלכות דעות, זה אדם כזה שלא משתומם הרבה. הוא לא מתנתק והופך לאיזשהו אבם ונמצא בשום מקום.
את הקדושה שלו הוא מביא לשכונה, למושב, לחברים, לבני משפחה. הם רואים כמה שהוא שמח בתורה. זאת אומרת, מה עשה הבן אדם הזה? לקח את הקדושה, לקח את הנשמה, במקום שיפרח למעלה והתנתק, אמר, אני אקח את למעלה, אני אחבר את זה עם המקום שאני גר, אני אחבר את זה עם... זה החיבור הזה, זה מה שיוצר את הקדושה. עכשיו אנחנו נבין תשובה פשוטה, אבל לפני כן אני רוצה לשאול אתכם שאלה. קורח, נחזור לקורח. קורח עושה מחלוקת, נכון? מי בקבוצה של המחלוקת? מצד אחד, מי מגיע? דתן ואבירם. דתן ואבירם, אנשים הכי בזויים, אנשים הכי אנשי מלחמה, אנשים בתחתית החברה, שולי החברה. מצד שני, מי מגיע? גדולי, מנהיגי הדור, ראשי סנהדראות. מה הדבק? איזה דבק יש ביניהם? זה שני סוגים. זה העשירון העליון וזה העשירון התחתון. איך הם מתחברים ביחד? איך הם התחברו לאותה מפלגה? מה חיבר אותם? מה הדבק פה? התשובה היא פשוטה. מחלוקת. ואני אסביר מה הכוונה מחלוקת. מחלוקת הכוונה היא לעשות את הנתק בין הנשמה והגוף. לא לעשות את הזכה, את הזיכוך הזה שאומר בוא הנשמה תחשוב על הגוף, בוא הגוף יחשוב על הנשמה. בוא נחשוב. יש אנשים, דתן ואבירם, מה דתן ואבירם רוצים? אנשים פשוטים אומרים, אל תגידו לנו מה לעשות, תנו לנו רק גשמיות, רק חומריות, לא רוצים מצוות, לא רוצים שום דבר. זה החלק של הגוף. הגוף רוצה רק למטה, זה דתן ואבירם. מה זה ראשי סנהדראות? הם מהחלק של הנשמה. הם אומרים, אנחנו רוצים קדושה עד הסוף, רוצים כולנו להיות במשכן. מה מחבר ביניהם? שניהם רוצים התנתקות. שניהם רוצים, תן לנשמה, אל תעשה את החיבור הזה. תן לנשמה לפרוח למעלה, תן לגוף לשקוע למטה. למה אתה מכריח אותנו להידבק ביחד? למה אתה מגביל אותנו מלעלות השמיימה? תן לנו לעלות השמיימה. והוא אומר, תן לנו לרדת למטה. אומר הרבי מלובביץ', זה בדיוק הסיבה למה הם נשרפו והם נבלעו. זה לא היה עונש, זה מה שהם ביקשו. מה רציתם? להיבלע באדמה? אתם רציתם חומריות? תבין מה זה, כשאם אתה, אם אתה רוצה לשקוע באדמה, אתה תיבלע עד למטה. אתה רוצה רק קדושה, אתה לא אכפת לך משום דבר, רק קדושה, אתה תשרף למעלה. כדי לחיות פה בעולם הזה, אתה צריך את, את הזיכוך הזה לוותר. הנשמה צריכה להבין, ברגע שיש לך קדושה, אתה צריך לרדת למטה, להתחבר עם הגוף, להכניס את הקדושה לתוך העולם הזה. החיבור הזה... זה מה שיוצר את, את החיים. החיים של נשמה בגוף, שהגוף והנפש מתחברים ומתעלים ביחד. כן, אמרו את זה פה שיש נוהגים לה. והיא אומרת שהם גרו עם השקיעים, עם המעשים הנצרות. היא זוכרת שהייתה ילדה, היו באים הנוצרים ושמים להם קאפ כאילו את הצלב, כן, הצלב. ואז הם נהגו לעטות את זה כדי שזה לא ייראה כמו צלב. אוקיי. סיפר לי אבי, שבריא, שהיה לו חבר, בן אדם שהיה עיוור, נפטר לא מזמן, ואומרים, הנס של הבן אדם הזה שהיה עיוור. למה הנס שלו שהיה עיוור? למה אם היה רואה את עצמו, היה חס ושלום הולך לעולמו. לא היה רוצה לחיות. למה הפנים שלו היו כל כך מעוותות, שהשם ישמור. עד כדי כך, שפעם אחת אבא שלי היה מטפל בו יחד עם עוד חבר, פעם אחת הביאו אותה אלינו הביתה. אנחנו הילדים, אני לא זוכר, אבל בכינו, ברחנו מרוב פחד. לקח אותו לארצות הברית לטיפולים ולכל מיני דברים, ובדרך עברו אצל גדולי ישראל שם בארצות הברית. ניגשו לאחד מגדולי ישראל, היה כמקבל קהל, אומר, היה לו שם זמזם כזה של מצוקה, ראה את הבן אדם, לחץ על הזמזם של המצוקה. פחד. אחר כך לקחו אותו לבית מדרשו של הרבי מלובביץ', לקחו אותו לשם, לתפילת מנחה, ראו דבר פלא. הרבי שהיה מתפלל מנחה, היה שם ככה את הידו.
לריכוז. אותו יום לא שם את היד. אמרו, אולי מקרה קרה. לקחו אותו כעבור כמה ימים עוד פעם, ראו כל פעם שהבן אדם הזה היה מגיע, לא היה שם את היד הרבי. ואז הבינו שזה היה כדי שאנשים לא יחשבו, אף אחד לא יחשוב שהבן אדם הזה, שהוא לא רוצה לראות אותו. עד כדי כך הייתה זהירות בכבוד השני. אפילו במעשה קטן ששמה האדם יחשוב. קל וחומר בעניין הזה של דיבור, לדבר על השני. אנחנו מסתכלים על קורח, משהו לא מובן. קורח, מה קורח רצה? אנחנו אומרים, הגמרא אומרת, כל המחזיק במחלוקת עובר בלב. איזה לב? שנאמר לא, ולא יהיה כקורח וכעדתו. קורח זה איש של מחלוקת? מה קורח רצה? הוא רצה כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. מדוע תתנסו? קורח רצה שאחדות ישראל. מה הוא רצה? שכולם יהיו ביחד. לא יהיה אחד למעלה, אחד למטה. הוא רצה אחדות. מוריי ורבותיי, גם היום אנחנו רואים את זה, יש כל מיני אנשים אומרים אחדות. זה לכאורה הוא רצה, זה לא מה שהוא רצה. אבל זה משהו, בדיוק, אבל הוא אומר אחדות. אבל הוא אומר אחדות, נכון? זה מחלוקת? הוא אומר, כל העדה כולם קדושים. אז גם אחדות זה לא אחידות, כמו שאומרים. מה זה אחדות? זה לא שכולם יהיו אותו דבר. להפך, אם כולם אותו דבר, זה המתכון למחלוקת הכי גדולה. למה? קדוש ברוך הוא ברא אותנו שונים. אם נגיד כולם עכשיו, כמו שעשו הקומוניסטים, אנחנו כולם אותו דבר, זה לא עובד. אותו דבר זה משל במושג של שלום בית. איך מגיע לאחדות? איך מגיע לשלום בית במשפחה? אם יגיד, אוקיי, שתינו אותו דבר. פעם היה זה אחד, קנה, רצה לתת לאשתו מתנת נישואים, קנה לה רכב יקר. היא אמרה, הייתה זעופת פנים. שנה הבאה אמר, אני לא אשקיע. קנה זר פרחים שאשתו אוהבת. היא הייתה מאושרת עד הגג. אומר לה, מה קרה? את הרכב הזה שנה שעברה קנית לעצמך, זה הרכב שאתה אוהב. הפרחים זה מה שאני אוהבת. סוף סוף אתה מסתכל מה אני רוצה. לא מסתכל מה אתה רוצה. זה אחדות. מה זה אחדות? זה אומר, אני מסתכל על השני. מה השני צריך? זה לא כולם אותו דבר. כל אחד יש לו את הייחודיות שלו. אחדות זה אומר שכל אחד מסתכל על התכונות של השני. אומר משה רבנו לקורח ועדתו, אומר להם, בוקר ויודע השם. למה בוקר? למה לחכות לבוקר? בוא נעשה את זה עכשיו. אז הוא אומר להם, נשנו על זה לילה, תראו אולי עד הבוקר, אולי תחזרו בתשובה. אבל רש"י אומר עוד דבר, רש"י אומר, הוא אמר להם, זה כמו הבוקר והלילה. קדוש ברוך הוא קבע בעולמו, יש בוקר ולילה, אתה לא יכול להרבב. כמו שאתה לא תערבב בין יום ולילה, אתה לא יכול להרבב גם בין כהן לאדם רגיל. יש בעולם הזה, קדוש ברוך הוא קבע גבולות. יש גברים, יש נשים, יש יהודים, יש המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושר, בין ישראל לעמים, בתוך עם ישראל, כהנים, לויים. דווקא, מתי אתה תגיע לאחדות אמיתית? כשתיתן לכל אחד את היחס שלו. יהודי זה יהודי, לא מתערב בגויים. זה האחדות אמיתית. כשיהודי יהיה באמת יהודי. כשגברים, נשים, כל אחד במקומו, זה האחדות האמיתית. ולכן, זה כמו סיר, אחד יגיד, אני רוצה אחדות. ייקח את המים, ישפוך עליי, יש אחדות. מה יקרה? או שהמים יתאדו, או שהאש תחבא. אבל אם הוא אומר, בוא ניקח את המחיצה הזאת, נשים את המים, נשים את האש, יצא לו תבשיל מיוחד. יצא לו, יכול לעשות חמין. זה אותו דבר אחדות. אחדות פירושו, כל אחד תן את המחיצה שלו, תן לו מה שהוא מגיע לו. דווקא מתוך המחיצות, כמובן שהם נעשים לפי הראוי, לא מתוך פילוג, אבל דווקא מתוך המחיצה יכול לבוא השלום האמיתי. אני רוצה, מוריי ורבותיי, לסיים. דבר ראשון, אומר שהשיעור לקיב הכיבוד, לעילוי נשמת אלי אליהו בן שושנה, ולרפואת פנחס בן אמיליה. מרדכי בן מזלה בתוך שאר חולי ישראל, כל מי שזקוק, רפואה, ישועה, בעזרת השם. אני בכפר בילו, שם רב בבית הכנסת, איש חב"ד, והיה אצלנו מעשה, ש...
לפני בערך 5 שנים הייתה איזה ילדה בשם שקד שלא עלינו ולא על אף אחד חלתה בלוקמיה, לא עלינו, רחמנא ליצלן. ואבא שלה פרופסור גדול וגם נוירולוג וגם פסיכולוג, אדם מוכר מאוד, ובאמת עשה והשקיע את כל המאמצים, וגם אנחנו מכירים. אז הוא אמר, מה צריך לעשות? אמרתי, צריך לעשות שיעור תורה בבית, זה ברכה לרפואה, זה ברכה לרפואה. עשינו שיעור תורה, זה היה בדיוק, אה? לא דתי, לא, אבל יש, בכל אופן אוהב מסורת. והבאנו שיעור תורה, והזמן הזה של השיעור תורה היה בימי בין המצרים, שלושת השבועות בימי בין המצרים. חשבתי וחשבתי מה צריך להיות השיעור תורה, ואמרתי, נפלתי איזה דבר תורה שעוסק בדיוק בנושא של שקד. אני מספר את זה כי זה קשור גם לפרשת השבוע. פרשת השבוע, גם בסוף הפרשה, ויצא ציץ ויגמול שקדים. המטה של אהרון שפרח, שקד. ואוקיי, איפה השקד קשור לשלושת השבועות? בנבואת ירמיה, קדוש ברוך הוא מראה לו מקל שקד, והוא אומר לו, אתה רואה את המקל השקד? כן, אני שוקד על דברי לעשותו. קדוש ברוך הוא שוקד לעשות את, להביא את החורבן. אנחנו יודעים שהשקד, הבישול שלו, חז"ל אומרים, 21 יום. לכן זה קשור לשלושת השבועות, כי הקדוש ברוך הוא שוקד, כמו שהוא מתבשל ב-21 יום, שלושה שבועות, אותו דבר, הקדוש ברוך הוא מביא את הרעה במשך שלושה שבועות. אבל מה כתוב בחסידות? החסידות רוצה למתק את הדברים. אומרת החסידות, לא סתם לקחו את השקד. מי שיודע, השקד הוא מתוק, יש לו טעם מתוק, אבל בהתחלה שלו הוא מר. בהתחלה מר, אחר כך הופך למתוק. אומרת החסידות ככה, השקד אומנם מר, אבל ב-21 יום הופך, במהלך הבישול שלו הופך למתוק. אותו דבר, זה העניין של שלושת השבועות. אדם רואה חורבן. הקדוש ברוך הוא עזב אותנו, החריב את ביתו, נכון, אבל אל תשכח שזה מקל שקד, כי הרעמר הזה בסופו של דבר, מה יקרה לכל הימים האלה? כל השלושת השבועות יהפכו לימים ומועדים טובים. כל המטרה של החורבן כדי להביא לנו את הגאולה, ולכן זה משל השקד. ואת הסיפור, את זה אני מספר, את זה מסרנו את השיעור על העניין הזה של השקד. אגב, העניין הזה קשור גם כן למטה, גם כן למטה, מטה אהרון. אנחנו רואים, יש שני שמות למטה, אה? יש מטה. מה עם הילדה? הילדה, תן לה. בסדר, לא משהו. עוד מעט, תשמע, את המשך הסיפור. אז המטה, יש לו עוד שם. מה השם הנוסף של מטה? יש מטה, יש מקל ויש שבט. מה ההבדל בין שבט לבין מטה? הרי שניהם זה ענף של אילן. שבט חולים ו... שבט ומטה. שבט הוא רך יותר. זה כמו שבט שמקים בשבט, מקים בסוס. חוסך שבטו, אבל הוא רך. זה הענף שהוא היה מחובר. אנחנו אומרים, שבט יצא חותר מגזע ישי, גם יוצא שבט. מה זה שבט? כשהוא מחובר לעץ, הוא נקרא שבט. כשהוא מנותק, הוא הופך למקל, מטה. מה יותר חשוב? אותו דבר זה אגב גם בעם ישראל. יש עם ישראל נמצאים על אדמתם. כשאנחנו על אדמתנו, איך אנחנו נקראים? 12 שבטים. למה? כי אנחנו מחוברים. אנחנו מחוברים למקור, אנחנו שבטים. אנחנו חלק מהענף הגדול, מהעץ הגדול. כשהשבט הוא מחובר, הוא רך, הוא מלא בלחלוכית, הוא מלא בחיות, הוא פורח. אבל יש מצב של החורבן. בחורבן זה הנתק, מנתקים אותנו. מה אנחנו נהיים? מטה. אנחנו נהיים מקל, אנחנו נהיים יבשים, בלי החיות הזאת. אז מצד אחד זה חיסרון. אבל מצד שני יש פה מעלה. מה המעלה? המטה, דווקא כשהוא מנותק, הוא מגלה את הכוחות שלו, נהיה חזק. כשהוא מחובר, הוא רך, הוא על האדמה שלו. אבל דווקא מתוך הקושי, המטה נהיה חזק, הוא מקבל את העוצמה שלו. זה, אותו דבר זה הגלות. דווקא מתוך חס ושלום, קוראים קשיים, קוראים נתק, האדם
קצת נפל במדרגתו, יש קשיים כל מיני, או בגשמיות או ברוחניות, אבל האדם יכול להתחזק מתוך הקושי. ואת כל זה אני מוסר בשיעור. אני אומר לה, תדעו, יש פה מצב של מר, יש פה מצב של קושי, אבל דווקא מתוך הקושי הזה אנחנו נבוא להתחזקות. מתוך המר הזה אנחנו נבוא למתיקות יותר גדולה. וכל זה אנחנו מוסרים, מדברים על זה בשיעור. ברוך השם, הילדה הזאת הבריאה, ברוך השם, שתהיה לה איכות ימים בעזרת השם. אבל רק לפני שנתיים פגשתי אותו, הוא אומר לי, תשמע, הוא לא אמר לי את זה, אז הוא אומר, לא תאמין מה שהיה. אמרתי לו, מה היה? תשמע, פרופסור, זה איש, זה לא אדם פשוט. הוא אומר לי, תשמע, אנחנו עשינו לה השתלת מח עצם. וההשתלה הזאת, יש, אני לא יודע, זמן של 100 ומשהו ימים עד שזה יכול להיקלט. לפעמים זה נקלט, לפעמים חס ושלום זה לא נקלט. אומר, מתי שעשיתם את השיעור, עשינו את השיעור, אומר, נשארו 21 יום בדיוק עד לזמן שיכול להיקלט ועדיין לא נקלטה. 21 יום נשארו. ואנחנו היינו בלחץ אטומי שיקלט. והשיעור הזה בדיוק מדבר על העניין שב-21 ימים המר הופך למתוק. אבל הוא אומר, תשמע, התעודדנו מהשיעור, זה נתן לנו חיזוק, אבל היא לא נקלטה ולא נקלטה, ועבר עוד יום ועוד יום ועוד יום, ביום ה-21 היא נקלטה. וברוך השם, באמת, בעזרת השם, ברוך הממשאים טובות. אז אנחנו רואים מה שפתחנו בעניין הזה של קורח, שהוא רצה לחלק בין הגוף לבין הנפש. לפעמים האדם אומר לעצמו, בונו של עולם, תן לי חיים טובים, תן לי הנשמה, רק טוב, שיהיה לי רק בקדושה, שיהיה רק את היצר הטוב, לא רוצה את היצר הזה, לא רוצה, בשביל מה אני צריך? מה אני צריך את ההתמודדות הזאת? אנחנו רואים שדווקא דווקא בגלל החיבור הזה, שהנשמה והגוף מתחברת עם ההתמודדויות, זה יוצר את החיים האמיתיים, זה יוצר את הקדושה האמיתית דווקא מתוך ההתמודדות. יהיה בעיניך כרשע, אדם צריך לדעת שיש לו את הרשע ויש לו את ההתמודדות, והוא מתמודד ומצליח להתגבר דווקא מתוך ההתגברות. אומר התניא, שאפילו האדם, אל ליפול לב האדם בקרבו. לפעמים האדם אומר, אוי וי, מה יש לי כל כך הרבה ניסיונות. אומר התניא, שישנם שני סוגי מאכלים. יש מאכלים סוכריות, מתוקים, מתוק, זה סוג אחד של דברים, מיני מתיקה, פירות וכדומה. אבל יש תבשילים שאדם לוקח סחוג, אדם לוקח פלפל חריף, לוקח כל מיני דברים שאי אפשר לאכול אותם. אבל מה, הוא מבשל אותם ועושה אותם טוב, ממתק אותם, הם הופכים להיות מעדנים שמשיבים את הנפש. אומר התניא, אותו דבר זה בעבודת השם. דווקא כשיש את היצר הרע, החריף הזה שבא ומציק, אבל אם אתה מצליח להתגבר עליו, כל התגברות והתגברות שאנחנו מתגברים עליו, זה הופך למתוק, הופך למתיקות הרבה יותר גדולה, כמו המתה שדווקא מתוך הניתוק הזה, בעזרת השם, הופך לחוזק הרבה יותר גדול. יעזור השם שנזכה לגאולה שלמה וקרוב, בשורות טובות. אמן.